קום. לך לך אל עיר ההריגה. ובאת אל החצרות, ובעיניך תראה, ובידיך תמשש על הגדרות, ועל העצים, ועל האבנים, ועל גבי טיח הכתלים, את הדם הקרוש ואת המוח הנקשה של החללים. видишь двор? В углу за той клоакой там двух убили, двух жида с его собакой. On met le public dans deux rangées comme ça ou trois rangées de chaises et qu'il y a un petit écran suspendu du plafond ici. C'est le tambour chez le sab. דיברו בבית רוסית וקצת רומנית. דוטיה נורא שהוא מצ'ל לו שינטרן קורצי לסאלס וסינג'לק פרופריטי אוקי של פיפי פגגדר קומיין אל איטליה. תרבויד לברו, ג'אונטון. דוטה, זה אומר דיר, ווא. ווא, דה, לביל דה, דה מסאק.